רוב לשעבר, שגריר ישראל בירדן, חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי, עודד הרן, שלום לך אדוני. בוקר טוב אלכס. אדוני, כמי שהיה שגריר ישראל בירדן, מכיר היטב את השגרירות וגם את היחסים העדינים מאוד בין שתי המדינות, איך התקרית הזאת משתקפת מעיניך? זו תקרית חמורה, אבל צריך לשים אותה בפרופורציות, משום ששתי המדינות מעוניינות למנוע את הפרשה הזאת מלהכיר את היחסים בתקופה כל כך עדינה. מעבר לאירועי הר הבית, לירדן יש גם בעיות אחרות, כמו 1.5 מיליון פליטים, דאעש בתחומי הממלכה, וזה יותר מדי רגיש ונפיץ מכדי לתת לפרשה הזאת להעיב על היחסים. מצד שני אתה אומר בגלל המצב הנפיץ, ואני אומרת אולי בגלל המצב הנפיץ הזה וההפגנות והמתיחות סביב הר הבית, הירדנים עלולים להתעקש לחקור את אותו איש ביטחון ישראלי. הם יכולים להתעקש, אבל יש אמנות ויש מערכת יחסים בין שתי המדינות שתביא לכך שימצא פתרון במסגרת הדרישות ובמסגרת הזכויות שיש לכל מדינה ששולחת נציגים למדינה אחרת. אדוני, כיצד אתה מתרשם מהחלטתה של השגרירה באמן להשאיר את כל הצוות שם בגלל הסירוב או ההתעקשות של הירדנים לחקור את אותו מאבטח? אני מעריך מאוד את אומץ ליבה של השגרירה עינת שליין. היא הייתה בתפקיד זוטר יותר כאשר אני הייתי השגריר בירדן, ואני סומך ובטוח שהיא תדע לנווט את הנושא הזה בחוכמה. מצד שני, היא גם נמצאת תחת הוראות של ממשלתה, והיא צריכה למצוא דרך שביל הזהב בין הרצון להפגין נאמנות לעובדיה, ומצד שני לחיות עם המצב ועם ההוראות של ממשלתה. אתה רואה איזשהו פתרון לכל הפלונטר, לכל המשבר הזה? איך אתה היית פותר את זה? תראה, במישור המצומצם של האירוע הזה אתמול בירדן, יש איזה כמה פתרונות. למשל, אפשר לתת דוח של החקירה ששלטונות ישראל עשו מול המאבטח ולהעביר אותו לממשלת ירדן. אפשר גם לתת לירדנים לחקור את האיש בתוך מתחם השגרירות בנוכחות נציגי ישראל, ובכך לפתור את הבעיה שהירדנים רוצים לחקור אותו. יש דרכים יצירתיות כדי לרדת מהסולם הלא רצוי הזה. ובנסיבות הקיימות זה לא מחזיר אותך לאירוע? אתה כיהנת שגריר ישראל בירדן, אותו ניסיון חיסול כושל של חאלד משעל, זה לא עלול להסלים היחסים האלה של ישראל וירדן? אני חושב שהפרשות הן בהיקפים מדיניים שונים לחלוטין. כאן היה אירוע שעל פני הדברים, מתוך מה שאני יודע, אירוע ביטחוני שגרתי, והירדנים לא יכולים לחשוב שהיה כאן איזשהו ניסיון לפגוע בזיד בשני אזרחים ירדנים. כן, אבל האווירה, אדוני השגריר, היא שונה. האווירה כרגע, בניגוד למה שקרה אז עם חאלד משעל, האווירה כרגע במזרח התיכון בירדן עצמה וגם כאן בוערת. יש איזשהו קישור פלסטיני לכל מה שקורה כאן. זה נכון. ומצד שני, לירדן אין עניין להגביע את הלהבות בצורה שהיא לא יכולה לשלוט עליה, ולכן צריך לתת לה אפשרות לרדת מהעץ הזה באותן דרכים יצירתיות שדיברתי עליהן, מתוך כוונה לא לפגוע במעמדו של המלך, לתת לו אפשרות להיראות כפי שהוא שולט בממלכתו, ויחד עם זאת לשמור על זכויות
אותו מפתח והזכויות המדיניות שיש לישראל. אתה מאמין שלמלך עדיין יש את אותו כוח שהיה לו בשנים האחרונות להתמודד מול הפרלמנט, אותו פרלמנט שעמד דקה דומייה לזכר השהידים המחבלים, מול אותם מפגינים פלסטינים שדורשים עונש מוות, יש לו עדיין את הכוח הזה? אין לי ספק שהמלך שולט בממלכה, והוא יכול לטפל בצורה הזאת, בצורה נחרצת, וצריך לעזור לו במידה שמתאפשר הדבר, אבל הוא בהחלט שולט במצב. לסיכום, אתה מאמין שלפלונדר הזה, כמו שאליאור קרא לו, יש מוצא? יש מוצא בהחלט. עודד דרן, לשעבר שגריר ישראל בירדן, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה, תודה. תודה לכם.